פעילים בתל אביב, למה שהוא וחבריו כינו ערב אירוטי. הנה כתבתו של יוסי רבח. לשגרה התגרשתי. עזבתי את הבית, הייתי צריך כל יום להגיע הביתה, לשבת בבית, ואז עזבתי את הבית אחרי שנתיים. בחקירות אני רואה את כל הצדדים של החיים, מכל הגוונים, מכל הסוגים. וזה בעצם מה שיוצר לי את העניין. אז כשאני מגיע לשעות הערב, בעצם אני רוצה רק ליהנות ולבלות. כולם חיים על סקס, כל הזמן. רוב הסיבות אנשים באים, רוקדים, רגיל, מנסים לצוד משהו פה ושם. אף אחד בעצם לא מנסה ליהנות מהמסיבה עצמה. גברים במיוחד, יש לכם את הקטע, לחפש קצת דיון ללילה, אבל אם אתה רוצה מישהו רציני, אז תחפש אותו בספרייה. החברה שלנו תכלס במוח, כולם חושבים על שני דברים, אוכל ומין. וזה לא רק, זה כמעט כל העולם, זה לא רק החברה שלנו. היא חושבת רק על מין, אפילו אוכל היא לא צריכה. יש לך היום 5-6 מסיבות בעיר, כל המסיבות הן אותו דבר. אין שום דבר שונה בהן, ואומרים לך, אוקיי, אנחנו עושים מסיבה יפנית, אתה מגיע לשם, זה החלק היפני במסיבה, מוזיקה אנגלית, אנשים ישראלים, אין שום דבר יפני. בוא נעשה מסיבות, שאתה אומר מסיבה יפנית, תעשה הכל יפני. כשאתה עושה מסיבה של רוק כבד, תשים מוזיקה של רוק כבד. תעשה מסיבת סקס, תעשה סקס.